לכל אחד מאיתנו, בכל מקום בעולם, יש צורך אחד משותף. הצורך להרגיש קרוב, להבין, להתחבר, לדבר. להפוך את צי הטכנולוגיה לתקשורת פשוטה וקלה. זו המחויבות שלנו. נוקיה. Connecting people. מתוק בבית, מבחר עוגיות בטעם ביתי, שוקולד צ'יפס, חמניות, אגוזים ועוד. זה טוב, זה אוסם. זו כמות הספרים שילדך סוחב לבית הספר, וכך נראה הגב שלו. קנה לו תיק של פליק, בפיתוח המרכז הבריאותי דוקטור גב. פליק, ההבדל בין כפוף לזקוף. סקר רשות ההסתברות לצרכנות קובע, בסופר סנטר, סל הקניות הזול ביותר. ועכשיו, קטשופ היינץ, רק 9.99 שקלים. נמרח נוטלה, רק 7.99 שקלים. מטרנה פלוס, 500 גרם, רק 20.99 שקלים. יש, יש, יש! עוגת הבית, אוסם, רק 7.99 שקלים. ופל מנעמים בריבוע בטעם שוקולד, רק 3.99 שקלים. כולם בסופר סנטר, תרי נעים גדול, כי רק בסופר סנטר, הכי הכי בזול. סופר סנטר, מי שמגיע, יודע. רפי מתוק, מה עם הקפה? מבצע! העם החליט קפה ומכונית. בכל פחית קפה נמסלית תמצאו כרטיס ועליו הקוד הסודי שלכם. חייגו לטלכלל ותוכלו לזכות. 8 מכוניות הונדה סיביקה משפחתית המדהימה, ובנוסף, 100,000 פרסים. רפי? הכירו את פולי, החבר הכי טוב שלכם הקיץ. הצטרפו אליו להרפתקה מרגשת ומצחיקה. פולי, פולי, פולי. פולי, הטוקי שמדבר יותר מדי, מבית היוצר של סטיבן ספילברג. ועכשיו קנו כרטיס לסרט פולי וקבלו דונלד מתנה. השנה אדי מרפי חוזר בגדול. בסרט המצחיק ביותר של השנה. אדי מרפי, מיום חמישי בקולנוע, דוקטור דוליטל. יש דם משחרר, עוצרים להתעורר, שוברים את השגרה, יוצאים להצחקת המשחררים, מעורר. תמיד קוקה קולה, קוקה קולה, קוקה קולה. שוברים את השגרה, ההנאות הקטנות של החיים, תענוג מושלם. אבל צריך לדעת לשמור עליהן, כי אחרי האכילה, רמת ה-PH בפה יורדת, מה שעלול לגרום לאששת. גם מסטיק אורביט הוא תענוג מושלם. כי אחרי האכילה, מסטיק אורביט מנטרל את רמת החומציות בפה, ומסייע טוב יותר במניעת אששת, בזכות הטעם הנפלא שנשאר זמן רב. זה היתרון של אורביט. מסטיק אורביט ללא סוכר, תענוג למנוע אששת. אנחנו יודעים שאתה עסוק, שמופעל עליך הרבה לחץ. אנחנו מבינים שאתה כל הזמן מתרוצץ ופשוט תובע בעבודה. לכן, במקום שאתה תגיע אלינו, סלקום שמחה להציע שירות תיקונים ממך ואליך. כי בשבילנו, לתת שירות זאת לא עבודה, זאת דרך חיים. ילד רגיל, זה סופר בוי. מאחורי הקלעים עם הלהיט החם של הקיץ. סופר בוי, סרטו של חנוך רוזן. מחר, 7:25, ערוץ 2, תלעד. שני, גיל ססובר, בתוכנית הבידור הכי מצחיקה בטלוויזיה. והשבוע, נינה רוזנבלום, צביקה אדר, אורני ביינרמן, אורני לוי, שלומי שבת, והדמות המחופשת שמשגעת את המדינה. מי זה יכול להיות? ערב לא רגיל, שני, שידורי קשת, העונה החמה. מערכון הגורשת, שלישי, 11:25. מחר בתלעד, ב8:30, מסע עולמי עם אייל פלד. ב9:05, החוויה המסעירה של הקיץ. המבצע עם אקי אבני וסיגל שחמון. ב10:15, פלורנטין. ינס זה משהו מיוחד. העונה הראשונה. זה לכל החיים. ואז... I'm completely ינס.
הפרקליטים, קיץ חם בתל אביב.